הייתה יציאה לחדר מה שלנו. אמרו לכם, מי זאת? דיירת, כמו שאנחנו דיירים. היא הייתה עם פאות והייתה... לא ידעת מי זאת. לא, אף אחד לא ידע, רק יותר מאוחר ידענו. עכשיו, כאן הייתה כניסה לכניסה ב', בנדרסקי היו גרים בקומה שנייה, ומרים זייץ הייתה גרה בקומה ראשונה, ויוסף גולנד, אתם יודעים מי זה יוסף גולנד? מיה ארבטובה. מי יודע מי זאת מיה ארבטובה? הייתה מורה לבלט מפורסמת. אז אמא של יוסף גולנד הייתה גרה כאן, ומרים וייץ, וכאן הייתה הכניסה לבית שלהם. עכשיו, כשהיו אזעקות במלחמת השחרור, אז היו שמים כאן שקי חול, כאן במקום הזה שקי חול, ונכנסנו לשם. עכשיו, יוסף גולנד ומיה ארבטובה, בגלל שהם היו שכנים ומאוד אהבו את סבתא פני, היא הייתה מורה לבלט, והיא לקחה אותי, היא לימדה אותי בלט, תכף אני אראה לכם איפה האולם שלה היה. אנחנו נגיע לשם. ושם למדתי בלט, בלי כסף, בגלל שהיא הייתה, היא מאוד אהבה. זה היה בלי כסף? כן, בלי זה אני לא יודעת שהיא רקדה בלט.